back in ETV. Hi, welcome back to Balcony TV Tel Aviv. I'm Roni Govel and this is Yehu Yaron. Hi, Yehu. Hi. What are you going to play for us? I'm going to play Bichla Lo Amiti. Bichla Lo Amiti. Good luck. פורס מחדקה על הדברים האיומים הנוראים שעשיתי כמו שדה של סביונים מעלה בית כברות ישן אור עולה בכל המרפסות ויש ריקות וגרסאות דביקות לשירים שפעם אהבתי אהבה יכולה למות כשמדביקים לה קצב לא נכון אני רוצה לבכות, אבל אין כאב חזק מספיק לחדור לי את האור, אני מחוסן כל כך יפה עכשיו כלום לא יעבור, כל מי שאני פוגש מודד לי את הדופק תרימי את היד שלך רק כמה סנטימטרים מעל היד שלי ואל תגיעי, רק תרגישי את היחס השלילי זה ירגע ביד שלך ואני אוכל לישון שמש שזורחת לי בראש מאירה את הפינות שאני רוצה לשכוח השדים שלי גדלו והם למדו לחיות באור אור עולה בכל המרפסות בתל אביב אין מרפסות עוד מאז שהייתי ילד לא מנומס להתרפק על זיכרון שלא שייך לך אני רוצה לבכות אבל הצורך הדחוף הזה בכלל לא אמיתי אני לא בטוח שלבכות זה כמו לרוץ לשירותים תיאבב כמה שתרצה משהו נשאר תרימי את היד שלך למדוד לי את החום אל תהי כל כך מודגת אני חולה כמעט שנתיים במחלה שלא קיימת ואם זה רק בראש שלי זה לא מדבק הכעס, הצורם הזה בכלל לא אמיתי אני נראה מפחיד אבל אני הכי מפחיד אותי השנאה שלי יושבת וצוחקת לידי אז אני לא סותם את הפה אבל כולם כל כך שקטים פתאום כמו שדה של סביונים מעלה בית כברות ישן כיף. כן. שיר חדש, מתוך אלבום חדש, עתיד לצאת בקרוב. מרגש? מאוד. מאוד מאוד. במה הוא יעסוק? מה התכנים? יעסוק אך ורק בי, כמו השיר הזה. האמת שהשיר הזה די מייצג את מה שהוא הולך לעסוק. ואתה כבר מתחיל להופיע איתו? כן, חזרנו להופעות חודשיות באוזן בר. כל פעם ברכב משתנה, והפעם על הרצפה. כן, הפעם אנחנו ממש בקרוב, יום שלישי, החמישי לחודש, באוזן בר, עם טריו, עם פאוור טריו כזה, בס גיטרה תופים. יהיה מאוד רועש. נהדר. תודה רבה. Checking out on when Bandcamp, right? Yeah, we are on Bandcamp. And thank you for being with us today. Good luck with your new album. And thank you for watching Balcony TV Tel Aviv. Bye, see you next week. Back in ETV!